יום טוב. היום אנחנו הולכים ללמוד איך לתאר שני חתולות או חתולים מאחר ונקבע מאוהבים עם לבבות יפים ביניהם. קודם כל, נפיל באזור של הגוף. שני הגופים מתאים כאן קצת מרחק ביניהם. עכשיו הראשים של המילים פה מתנגשים אחד עם השני. זה הקו ביניהם, ראש אחד יהיה נופה לכיוון הזה, וראש אחד נופה לכיוון הזה. עכשיו אנחנו חותים את כל שני הראשים לחצי, היום קו חצי בשביל העיניים. כמובן אפשר לעשות זנה בעצם מכאן וזנה בעצם מהכיוון השני. עכשיו אנחנו רוצים לעבור למטוש השחור. העיניים הם קודם כל יסתכלו אחד לכיוון השני, אנחנו נעשה עיניים שחורות קטנות של הבחר. אם כאילו מסתכל מישוש קטן מאחת, נעשה עוד אנחנו נעשה את העיגול של העיניים מסתכלים. לא מסתכל לכיוון של החתולה. יש לו אף כזה שחור וחמוד. כמובן חייכם, אין החתולה יפה שיש לו חתולה חמודה. לא לבואות. ויוצאים לו אוזניים משפיציות. נעשה לו קצת קוני על הראש. סתם יותר. עכשיו אנחנו נעבור לגבות, עכשיו עוברים לפנים של החתולה. קודם כל אנחנו נותנים לעיניים קצת יותר קטנות, קצת יותר מריצים, והיא גם מסתכלת לכיוון החתול, אביר החלומות שלה, הפיג של החתולה. עוד עין מהחתולה פה, היא מסתכלת עליו בשני העיניים ומעל השנייה. אף קטן ונחמד בחתולה ושפתיים קטנות וחמודות. ובחתול אנחנו נעשה את הערות האלה ולחתולה נעשה רק את הנפילות. אוקיי, אוזניים של החתולה. ליד האוזן הימנית אנחנו נשים מעט פונפון של השיער. אלא בקורות הזאתי, היא שוב עם חתולה, היא חמודה, נחמדה, האוזן מבצבצת מלמעלה, ועוד אוזן מהצד הזה. עכשיו, הראש אנחנו סוגרים אותו, עם קצת הערות של הרבה נחמד, כאן צלת הצד, ועוד נחמד של החתול. עכשיו החתול גם, אותו דבר קצת הערות, עובד עד למטה, ועוד נחמד. ונעשה להם את הקולם שנעשה להם שם שייכים למישים. גם אנחנו לא נעשה קולם שם שייכים למישים. ואנחנו מסוגרים את הקווים עם הקווים של הרגליים מביניהם. אוקיי, מה חסר לנו פה? גבות של החתולה. ואז נבוא צריך לצייר את הגבות. אז אחד כזה הוא הולך בדיוק לפי הקו האדום, וזה פשוט צריך לקרוא לנו את זה. זהו. עכשיו הלבבות שעושים את ביניהם, אנחנו נעשה שני החתול לב נחמד פה, לב נחמד פה, לב נחמד מפה, פה וכאן לב אחד גדול. בבקשה, מוחקים עכשיו את הקווים האדומים שהם לא צריכים בשביל התמונה. גם עם חוק סקרים של אלו את הקדים האדומים האלה שהם מפריעים לנו. והנה מולכים, יש לכם שני חתולים מאוהבים, בואו תקנות גדול לחתולה. חתול וחתולה, שיהיה לכם ערב טוב, תודה שהייתם איתנו.